פסטה כבד? פסטה כבד, כבדים. Okay. כבדים. של תרנגולת. אוקיי. Okay. נקבה. למה נקבה? כי הן רכות, מתוקות ואגוזיות. איך הנקבות... יודעים ש... איך יודעים מה ההבדל? אני מיד אראה לך, אני צריך לשים רגע את הפסטה. אוקיי. Okay. יש לך זמן? לא, מה? למדוד? כן. נגיד שכן. עכשיו תראה. 100 גרם. כן. שמים בליטר מים. אוקיי. Okay. בעשרה גרם מלח. זאת אומרת, ליטר מים... 100 גרם פסטה, 10 גרם מלח. קל לזכור את זה, עשרוני. זה לא יהיה ככה, אבל זה, אני יודע שזה צריך להיות עכשיו ככה. זה בול 10 גרם, כן? מה ששמת עכשיו. שטויות אתה מדבר. כבדים. אבל איך יודעים אם זה זכר או נקבה? אתה מתחיל לחפש. זה זכר ברור. תראה למה? איך הוא אדום, אוקיי. צבע של יין בורגונדי. זאת נקבה. שים לי פה. זה יותר בהיר קצת. יותר בהיר. הבנתי אותך. תמיד. לבחור תמיד את הבהיר. תמיד העין שלנו גם נוטה לבהיר ומעדיפה אותו. למה יש הבדל בעצם? כשאתה רץ, כן. השרירים שלך מתפתחים. כשהשרירים שלך מתפתחים הם מלאים בדם. ונקבות יושבות, מטילות, הן לא זזות. אז השרירים שלהם נמוכים ויש פחות דם. זה עובדה מדעית מה שאתה אומר עכשיו או שהמצאת את זה הרגע? עד שיסתרו אותה. הבנתי אותך. אבל מה זה משנה? אתה יודע, לפחות אני מאמין בזה. לך תעשה כבדים בלי האמונה הזאת. זה נכון. בצל. כאילו בצל ירוק. בצל ירוק. כן. הוא בצלי. זה קורה לבצל. מכיל שמנים שמכילים את הטעם החמישי, האומאמי. זה הטעם שהוא לא מתוק, לא מלוח, לא מר. איזה טעם? חמישי. זאת שאלה מאוד גדולה, איך אני שומר על שלם בחיתוך? מאוד גדולה, כן. אי אפשר לשמור. ברור. סכין יהיה הכי גרוע, אתה חושב מה הכי גרוע, סכין. אוקיי. לא, אז אתה קורע ביד. אתה קורע ביד... תן אני אקרא. אבל לא לקרוע ככה, לקרוע כשאתה מבין שכל אחד כזה ייכנס לך לפה. זאת אחריות עצומה. אני אקרא. אתה גם תזכור את זה בצורה מועצמת, כמו חדר לך הטעם החמישי לזיכרון. מה זה הטעם החמישי הזה? אני לא מבין מה אתה אומר. זה הטעם הזה שיותר היסטורי. לא, לא, אל תגיד, בוא נתקדם. זיכרונות. אוקיי. זה בסדר? אני חותך יפה? אתה חותך יפה, כן. אוקיי. אם זה היה חסה, היית חותך נורא. עכשיו תזכור שיש פה שפה של גודל, כי אתה מועך אותו, אבל פה אני צריך שתעשה לו דווקא את הדבר הזה, כדי שישתחררו השמנים. כן, זה נהדר איך שעשית את זה. אני גם חושב. זה נהדר. תודה. פסטה כבד. מחמם את המתכת. אוקיי. לפני שאני מכניס את השמן. איך אמרת? טיפ-טיפה יותר ממה שזה? טיפ-טיפה ממה שנראה לך. אוקיי, זה טיפ-טיפה יותר ממה שנראה לך. טיפה יותר מדי. איך איתנו איזה עומק. הוא שפך את השמן. זה כמעט זה אלה שלך. כמעט עם חצי כפית פחות. זה כנראה המידה הנכונה. יש לך כבדים. כן. עכשיו שים לב. משני כבדים כאלה חיה תרנגולת. אתה לא זורק את כל הכבדים. יש פה שש תרנגולות. אתה מתייחס לזה... בכבוד. כחצי חיה. אנחנו רוצים להזעיב את זה. אוקיי. Okay. אנחנו לא מזיזים את המחבת. כי הזווה נוצרת שהכבדים מתרגלים למיקום שלהם. הנה הזווה מקסימה. אתה זוכר, בחרנו אותם אחד-אחד, אנחנו הופכים אותם אחד-אחד. כל אחד אנחנו חווים אותו כל הזמן. תכף גם עכשיו ייכנס לבצל. הפכנו את זה, נכנס בצל. לבצל יש משך בישול יותר נמוך. מלח? רגע, עוד לא. מלח גורם לכבד שלא יזעיב. הוא מיינן אותו. זה עוד לא הרגע למלח. אוקיי, נערבב. זה הולך לקרות בשנייה עכשיו, הכל, אם אני אדע איפה המלח, אז זה יקרה בשנייה. Okay. בוא שחר, בוא, אל תלך. כמה זמן של הפסטה, כן? ככה וככה. עם המים, ככה וככה. עם המים? עם המים, המים עם... יוצרים אמולציה עם שמן הזית. אוקיי. מדהים. זה הצליל, טיפה עוד מים. אתה שומע, זה צליל של אמולציה. אסור שהמים יתעדו ויגצר רק את שמן. זהו, גמרנו. אוקיי, מה לעשות? מה לעשות? שום דבר. אוקיי, בלי לחץ. אתה מסחרר את זה, זה מייצר ברק.
נורא נעלבתי מהקטע עם השמן. אוקיי. אין לך מה להעלב, צריך להתאמן בזה. המוח שלך מרוכז בדברים אחרים. תראה, אתה בוחר. נשמע איך הצליל נרגע. רגע, אני אשים לך עוד משהו קטן, טיפה פלפל שחור. שכחת לשים את הפלפל שחור? שכחתי. אבל זה בסדר, הוא חי. אוקיי. אני עד היום מפחד לאכול כבד. למה? אה, אתה כל בלבולי מוח האלה ואתה לא אוכל את זה? מפחד. ממה אתה מפחד? לא יודע, זה כבד. זה כבד של מישהו. לאכול לו את הכבד. טוב, נראה לי אסף יאכל. הוא יאכל, הוא יאכל. אסף, שבפסטה הזאת, שאנשים כל כך אוהבים אותה, אני לא מבין למה הם אוהבים אותה, כי או שאתה אוכל כבד, או שאתה אוכל פסטה. הם לא באמת משתלבים. והם משהו מהדהד בזיכרון של שניהם בפה. אני לא מבין מה הוא. שעה וחצי הסברת על זה ואתה לא מבין למה זה טעים? אני יודע איך להוליך את זה. כן. שזה יהיה טעים, כי אני מבין את ההיגיון של הפסטה ושל הכבד. אז אני יודע איפה הגשרים ביניהם. זה טעים? זה טעים אש. זה טעים. זה ממש טעים. מגניב. כל הכבוד. יפה מאוד. באמת. בוא.